אנחנו בפרק של טורניר, אני מתקיף בו. אני עושה התקפה אחת. טוב, אני אעשה התקפה אחת. בואו נתחיל. בוא נתחיל. בוא. אני מתקיף. יש לי חשק. אתה מתקיף, יש לך חשק. יצאתי מישהו. שנייה. טוב. בוא נראה. הוא לבל 8. הוא לבל 8 כמוני. שמתי עוד ג'יינט וויץ' מאחור. שמתי את התקפה הכי מניאקית בעולם. מיניון הורד ברברים. הוא הוריד לי את הטאוור כמובן. בוא נראה אם גם אני אוריד לו. כן, גם אני מוריד לו. בצד שני. אני עושים עכשיו מיני פיקה כדי לעשות לשלש. שם לי ולקרי. שים עליה זאפ. יש. היא לא הרגה את הוויט שלי. ואם אני אשלש אותו, אני קרוב לשלש, אבל אני לא אשלש עכשיו. כי יש לו 800 לטאוור הגדול. לבניין האמצעי. טוב, אני אשים ג'יינט וויץ' ויפרק אותו. בוא נראה אותך. וואי, דבל שמשתמש בלייטנינג. סליחה על ההפרעה, זה התאים לי. הוריד לי את האומר. אני לא מצליח לנצח את זה בגמר המשחק. ירדה? אוי. לא כיף. טוב, לא 300. זה שתי... אני לא מבין למה כולם משחקים עם כל מיני דברים עושים. כמו רוקט ולייטנינג. כן, ככה אני מפסיד הרבה. לאחרונה. עבדתי לעינה שזה בא לי. טוב, אני שילשתי אותו. בוא נגיד לו כל הכבוד. אתה יודע מה זה כל הכבוד? אתה יודע איך אומרים? לא, אבל אני good game will play. ראיתי 30 גביעים, אני מקום 6 מתוך 9. טוב, יאללה, ויאללה ביי. אנחנו נסיים עכשיו.